טוב, צבא. ערב טוב, אידיוט. פייר, אני חושב שמצאתי את המפתח. גדול, תודה. אז אתה נותן לי את הכרת התודה הנצחית שלך? אני מלווה לך אותה. הרי אני צבת סקוטי. לילה טוב, צבת. לילה טוב, אידיוט. באותו לילה, עם ראש מתפוצץ מרוב יין רע, גב תפוס מהספה האיומה של פייר, בניסיון לקרוא את הדפים הראשונים של האדון, היה לי ברור שמשפחתנו הגיעה לאיזו נקודת מפנה. שמעכשיו יש לפני ויש אחרי. אבל החיים חזרו למסלולם. 4 חודשים ו6 ימים אחר כך, לאנה ירדו המים. ובבו, פייר, אמא וקלוד מיהרו לבית החולים, לעשות היכרות עם הבן שלה. רק מה? שזה לא היה בן. חשוב לחזור ולציין שאולטרסאונד זה עניין של אינטרפרטציה. ושלפעמים אצבע קטנה נראית כמו פין, ומכאן מתחילה שרשרת של טעויות. בקיצור, אחרי 12 שעות של מאבק בלתי נלאה, אנה קרבטי הביאה לעולם תחת מבטו העמום של בן זוגה נרגש עד מראות, בת לתפארת. אחרי ההלם, התקף הקללות על חוסר המקצועיות של הרפואה הציבורית, אחרי ההבנה שצריך לצבוע את החדר הכחול בוורוד, להחליף בטמן בברבי, בעיצומו של אותו רגע, בו החזקנו סוף סוף את הקטנה על הידיים, קלטנו פתאום שאין לה שם. עמדנו שם שנינו, סחוטים, בהלם גמור. בחדר ההמתנה בין האחיות והצרחות מצאתי את המשפחה. הם עמדו שם, מרוטי עצבים, שאלו אותי, מה קורה? עמד לי ממש גוש בגרון כשאנה אמרה להם. אז ככה, זאת ילדה. בבו פרצה בבכי, פייר צבח מרוב אושר. אמא חיבקה אותי חזק, וקלוד, חברי הוותיק וחותני החדש, אמר, זה רעיון גדול, בן סם.